שלום לכולכם שם בבית וברוכים הבאים למהדורה השנייה של חדשות הטבעונות, התוכנית שבה המיקרופון בידיים שלנו. אני עטליה גוטשלק ובהמשך הצטרפו אליי גם אורן בן יוסף וענבל חדד עם כל העדכונים החמים מהשטח. אז יש למה לחכות. לא הרבה יודעים, אבל בארץ נהוג ציד קרישים. לאחרונה ניצודו באופן בלתי חוקי 10 קרישי סנפירטן שהינו בעל חיים מוגן. דייגים מקומיים מספרים כי הציד חוזר על עצמו בכל שנה כאשר מגיעות להקות סנפירטנים לאזור תחנת הכוח בחדרה. ב-14 לפברואר התקיימה הפגנה במחאה על אוזלת ידה של רשות הטבע והגנים וחוסר האכיפה. מחאה נוספת התקיימה במטרה לסכל את מסיבת ההשקה של מכון החליבה החדש בקיבוץ דורות. פעולה זו נועדה בכדי לפתוח את עיני הציבור לגרוטסקיות שבחגיגת פתיחתו של מקום כה אכזרי אשר יביא לשעבוד ולמוות של מאות אם לא אלפי יצורים חפים מפשע. הפעילים הפגינו והתעמתו עם האנשים במקום, ובתגובה תקפו עובדי הרפת באלימות את המפגינים. למקום הוזעקה משטרה, אך הפעילים הצליחו להימנע ממעצר. בתאריך 1 למרץ התקיימה הפגנת ענק נגד משרד החקלאות, אשר דואג לאינטרסים של החקלאים ואינו מתאמץ לאכוף את חוק צער בעלי חיים, ואף מתנגד להעברת החוק לידי המשרד להגנת הסביבה. ההפגנה התקיימה תחת הסיסמה "לוקחים אחריות, מצילים את בעלי החיים ממשרד החקלאות". המארגנים רצו להזכיר לשר את היקף ההתעללות שמתרחשת תחת סמכותו, ואת העובדה שאכיפת חוק צער בעלי החיים היא אחריות שלו. ב7.3 יערך הקונגרס הטבעוני הראשון במרכז דוהל בתל אביב. מטרת הכנס היא לחבר בין טבעונים המעוניינים לפעול למען בעלי חיים לבין הפעילויות והעמותות הקיימות. באירוע התקיימו הרצאות כגון סקירת פעילויות זכויות בעלי חיים מפי עורך דין יוסי וולפסון, פאנל בריאות בהשתתפות הדיאטנית טל חייקין ודוקטור צביה שיפר, הקרנת דבריו של פרופסור סטיבן בסט וסדנת התמודדות עם שחיקה בהנחיית מרינה גרודינסקי. במרכז הכנס התנהל פאנל אקטיביזם בהנחיית גדי סוכניק, אשר עבר מצמחונות לטבעונות בעקבות השתתפותו באירוע המיוחד שהתקיים עם גרי יורובסקי ויובל נוח הררי. בפאנל השתתפו פעילים מרכזיים ממספר קבוצות ועמותות, התקיימו דיונים פתוחים בשולחנות עגולים לגבי פרויקטים עכשוויים ועתידיים. כל משתתף שירצה לשמוע על הפעילויות ולתרום את חלקו בתכנון ובעשייה יוכל להצטרף לשולחנות של הקבוצות השונות. כרטיסים ניתן להשיג דרך דף הפייסבוק של ויגן פרנדלי ובאתר טיקסווייז. במהלך כל היום יימכר במקום אוכל טבעוני מגוון, וכל הכנסות האירוע יתרמו לפעילות למען בעלי חיים. פורים בפתח. לפני שאתם מתחפשים, כדאי שתדעו אילו רכיבים מן החי יכולים להסתתר בתחפושות שאתם מכינים או קונים. רבים מניחים כי הפרוות שנמכרות בחנויות הן סינתטיות בהתאם למחירן הזול, אך המחיר אינו מעיד בהכרח על סוג הפרווה. לדוגמה, בפרשת רשת רנואר, פרטי לבוש אשר הוצגו כסינתטיים נחשפו כפרוות של ארנבות וכלבים. אכזריות תעשיית הפרוות ידועה ומוכרת, אך לא רבים יודעים מהיכן מגיעות הנוצות. תהליך מריטת הנוצות הוא אכזרי וטראומטי, ובניגוד לתעשיית האור והפרווה, הוא מתרחש בעוד העופות בחיים, על מנת לנצל אותם שוב ושוב עם הצמיחה המחודשת של נוצותיהם. בד שימושי בתקופת פורים הוא לבד, המיוצר לרוב מצמר מהחי. תעשיית הצמר זוכה לתדמית תמימה אך מטעה. הכבשים נגזזות בתקופת החורף הקרה, אז הצמר סמיך, והן נותרות ללא הגנה מהקור. גזע כבשים מתבצע במהירות תוך פציעתן וחיתוך חלקי אור מיותרים ללא הרדמה. במקום בד הלבד ניתן להשתמש בבד פליז אשר עשוי מפלסטיק ממוחזר. כמו הלבד, גם בד הפליז ניתן לגזירה בקלות ואינו נפרם, כך שאין צורך בתפירת נכפלת עבורו. ומה לגבי פור? למתאפרים שבינינו נזהיר כי לאחרונה התקבלו דיווחים על נציגי מחירות ברשתות הפארם אשר מטעים את הצרכנים. המוכרים מציגים חברות קוסמטיקה מסוימות ככאלו שאינן מבצעות ניסויים בבעלי חיים, אך מידע הזה אינו מהימן. מומלץ להיעזר במדריך לצרכנים של האגודה נגד ניסויים בבעלי חיים. לאחרונה נערך יום זכויות בעלי חיים בכנסת בסימן חינוך לחמלה כלפי בעלי חיים. במהלך היום התכנסו ועדות הקשורות לנושא הנדון, וכן התקיימה מליאה שדנה בהצעות חוק ובהצעות דחופות לסדר היום בנושא זכויות בעלי חיים. המליאה הייתה פתוחה לקהל הרחב והתמלאה בפעילים. במהלך היום הוצע אוכל טבעוני בלבד במזנון הכנסת, וכיבוד טבעוני חולק לבאי המקום.
חוות הקופים של חברת BFC במושב מזור צפויה להיסגר תוך שנה. החווה מחזיקה כ-1950 קופי מקוק, מרבה ומוכרת מאות קופים בשנה למעבדות ניסויים בחול, שם מוחזקים הקופים בכלובים קטנים, עוברים חשמול, חשיפה לרעלים, התמכרויות לסמים וניתוחים פולשניים ללא הרדמה. בשנים האחרונות התחזק מאבק ציבורי נגד פעילות החווה, שכלל עשרות הפגנות ומשמורות מחאה. במקביל התקיים מאבק כנגד חברת אל על, אשר בעקבותיו הפסיקה החברה את הטסת הקופים למעבדות בחו"ל. ישראל חתומה על אמנת ציץ הבינלאומית האוסרת סחר בחיות בר. בכפוף לאמנה הזו, ובעקבות הלחץ הציבורי הכבד, אישר היועץ המשפטי את בקשתו של השר להגנת הסביבה דאז, גלעד ארדן, להפסיק לייצא לחו"ל חיות בר למטרות ניסויים. אמנם לא נאסר סחר בקופים למעבדות בארץ, אך אלו בלבד לא יאפשרו כלכלית את המשך פעילותה של חוות מזור, ומשמעות הפסיקה היא למעשה סגירת החווה. גם מחליפו של ארדן, השר עמיר פרץ, ממשיך לתמוך במאבק, ואף הקצה מיליון שקל לצורך שיקום הקופים. כעת נותרו בחוות מזור כ-700 קופים שניצודו באיי מאוריציוס וכ-1,300 קופים שנולדו בחווה. בעקבות עתירה של תנו לחיות לחיות, פסק בית המשפט לפני חודשים אחדים כי הקופים ילידי הטבע לא ימכרו למעבדות ניסויים. על החווה נאסר להמשיך את תהליך הרבייה ולכן אינה מתנגדת למסור את הקופים ילידי הטבע שבהם אין לה אפשרות לסחור. חלקם כבר הועברו לשיקום במקלט הקופים ביער בן שמן, ואחרים יועברו לפארק מוגן באחת ממדינות אפריקה. החשש הוא כי בעלי החווה ימהרו למכור את 1,300 הקופים שנולדו בחווה למעבדות ניסויים לפני שהאיסור ייכנס לתוקפו בינואר 2015. קבוצת אנשי עסקים בשם שמורת הקופים פועלת להצלת אותם 1,300 קופים ומחפשת בימים אלו שטח להקמת שמורה בה ישוחררו הקופים לחופשי. סגירת חוות מזור היא הוכחה להשפעה האדירה שיש למחאה ציבורית וקריאה לכולנו לקחת חלק פעיל במאבק למען בעלי החיים. נמצא איתנו כאן יהודה גולדנר, מפתח האפליקציה Go Vegan. שלום יהודה. היי בל. ספר לי על האפליקציה בכמה מילים. Go Vegan זאת אפליקציה מגניבה לטלפונים חכמים שמזהה את המיקום של המכשיר ומפלחת למשתמש תפריטים טבעוניים ממסעדות לידו. בעזרת האפליקציה את יכולה לראות פרטים, איך להגיע למסעדה, מה אנשים אחרים חשבו על המנה הזאת, תמונה של המנה, את יכולה לשתף את זה בפייסבוק. איך התחיל הרעיון? אני עברתי לטבעונות לפני 2.5 שנים, אז המצב היה אחרת ממה שהוא היום, היה הרבה פחות מגוון, וחשבתי לעצמי שבתור מפתח 10 שנים, אם הייתי יכול לעשות איזשהו פתרון טכנולוגי שהיה יכול להנגיש את המנות שכן קיימות, להפוך אותן להיות יותר נגישות לקהל, אז זה יכול מאוד לקדם טבעונות בארץ, אולי גם בעולם. אז פניתי לידידה טובה שלי, ליטל בר, שהיא מעצבת מאוד מוכשרת, וחברים שלי באנונימוס, הצגתי להם את החזון, והם התלהבו ושמחו לשתף איתי פעולה, והתחלנו לעבוד על זה. יש לכם איזושהי הכנסה מהאפליקציה? לא, כרגע אנחנו עושים את זה, כל מי שמעורב במיזם הזה עושה את זה בהתנדבות. כדי שבאמת נוכל לקדם את זה ולהתמקד במיזם הזה, אנחנו כרגע פתחנו קמפיין באדסטאר, שבו אנחנו קוראים למשתמשים להשקיע בגרסה החדשה של האפליקציה, שהיא תהיה הרבה יותר מגניבה והרבה יותר שימושית. מה יהיה בגרסה הבאה? יהיו בה חיפושים מתקדמים, מיונים, כל מיני אפשרויות מיון מתקדמות, אפשרויות סינון מרובה, לא גלוטן, ללא סוכר. כשרות, שזה קיים כיום, אבל אנשים יוכלו לסנן לפי כמה מרכיבים, שיפור משמעותי בביצועים, לפתור כל מיני בעיות שהיו לנו, כמו זיהוי מקום יותר מדויק. אז יש למה לצפות. בהחלט, כן. מה הייתה הענות עד עכשיו מהמשתמשים? הייתה הענות די טובה. כרגע עד כה הורידו את האפליקציה 20,000 אנשים. בחינם. האפליקציה עומדת ללא תשלום ברשות הציבור. אנשים מאוד מתלהבים, אנשים מאוד מפרגנים, הם מאוד אוהבים את האפליקציה. כמה משתמשים יש? עד כה הורידו את האפליקציה למעלה מ-20,000 אנשים בארץ, גם באייפון, גם באנדרואיד, גם דרך האינטרנט. יש לכם איזה שהם ניסיונות או מחשבות לשלב את האפליקציה גם בחו"ל? אנחנו רוצים כרגע להתרחב לאזורים אחרים בעולם, והתחלנו באמת לטעון מנות באזור קליפורניה, בסן פרנסיסקו, ב-LA. לא השקנו את זה, אבל בתוך חודש-חודשיים אנחנו מתכוונים בהחלט לרוץ עם זה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אתם מוזמנים להוריד את האפליקציה, אני כבר הורדתי. וזהו, תודה רבה, יהודה.
תודה לך. אנחנו חדשות הטבעונות, תודה שהייתם איתנו, נתראה בתוכנית הבאה וחג פורים שמח.